בוקר טוב, כאן צלם ים בשידור היומי, השביעי בנובמבר 2007, יום רביעי, שעה 10:30 הבוקר, חוף קבר השייח ובר כוכבה. אז שוב מזג האוויר התהפך, מים שטוח שהיה לנו אתמול, למזג אוויר חורפי, עם גלים של כחצי מטר עד 80 סנטימטרים. הרוח כרגע היא עד כ-20 קשרים, מערבית, דרום מערבית, מתונה, תנאים טובים לקייטרים במידה ואתם אוהבים לחדד לאורך החוף, והגולשים, אנחנו נהנים מתנאי ים נמוכים עדיין ושטוחים בגלל הרוח, אבל כאמור הגלים במגמת עלייה, כשסיעות צפוי להגיע בין הימים חמישי לשישי ולהמשיך איתנו כנראה עד לסוף השבוע. אנחנו נמשיך להתעדכן, תלכו לגלוש ותבלו בנעימים, ניפגש כאן גם מחר, וקחו דוגמה מאדם מאושר. להתראות.